ליהנות בגדים, אני חושבת שזה הכי טוב כמו שליהנות בחיים. כל יום שאני פה גרה, האמת, אני גרה בקומה 38, הפרספקטיבה שלי זה ים וכל תל אביב. אני קירה משינסקי, בת 51, גרה בתל אביב במגדל 2, בישראל כבר כמעט 25 שנה, יש לי 3 ילדים, 2 נכדים. החלום שלי היה לעבור מאשדוד לתל אביב. ברגע שהילדה הכי קטנה יצאה מהבית, ובאותו יום שאני החלטתי לעבור לגינדי, עד שאני פה פתחתי את הדלת והדבקתי, כמו שאומרים, מזוזה, עברו שבועיים. ברגע שאני הולכת הביתה ברגל, ואני מאוד אוהבת ללכת, אתה רואה את האנשים, אתה רואה כל פעם תמונה אחרת, אז כל יום זה כאילו יום חדש. מה הילדים חושבים על הדירה החדשה שלך? כולם לקנים, וכולם רוצים לבוא, לשתות כוס קפה על המרפסת, לראות את הים, ואוהבים, מאוד אוהבים.